לפניך ציור של גרף הפונקציה f של x שווה למינוס x בשלישית ועוד 3x בריבוע ועוד 16. הנקודה a היא נקודת החיתוך של גרף הפונקציה f של x עם ציר ה-y. לשים לב בכלל שהציר x הוא פה למטה, מאוד חשוב. וזה ציר ה-y. אוקיי. א', מצא את שיעורי הנקודה a. אז אם a זה נקודת חיתוך עם ציר ה-y, אז אני אומר, אציב את ה-x של a, שהוא בעצם 0, בפונקציה, ואקבל שה-y של a הוא בעצם f של 0, וכשאני שם פה אפסים זה ברור שאני מקבל 16, אז a זו הנקודה 0.16. אוקיי? ונמסגר זאת. בסדר כאן? דרך הנקודה A העבירו ישר שמקביל לציר ה-X. אז בואו ניקח לנו איזה צבע. זה הישר בעצם שמקביל לציר ה-X. ודי ברור לנו שבעצם אם שואלים אותנו בבית מצא את משוואת הישר, אז אם הוא מקביל לציר ה-X אז זה Y שווה מספר כלשהו, וברגע שאנחנו יודעים את A אז זה פשוט 16. אז בואו נכתוב זאת, בית, מכיוון שהישר מקביל לציר ה-x, אז שיפועו 0. אוקיי? ואם הוא עובר, ואם הוא בנוסף, עובר בנקודה a שהיא 0.16, אז ברור שמשוואתו y שווה 16. תום, זה ברור? כן. סעיף ג' הישר חותך את גרף הפונקציה f של x בנקודה נוספת b, בנקודה הזו. שיעור ה-y של הנקודה b שווה לשיעור ה-y של הנקודה a. זה די ברור לנו, זה הישר y שווה 16. ג', מצא את שיעורי הנקודה b. אז אני כותב אציב את y של b שהוא שווה ל-16. בפונקציה. אז יוצא לי 16 שווה ל... היה לנו מינוס x בשלישית ועוד 3x בריבוע ועוד 16. אז כאן אני כותב מינוס x בשלישית ועוד 3x בריבוע ועוד 16, ולשמחתי ה-16 כאן, אם אתה שם לב, כשאני אפחית 16 משני עקפי המשוואה זה מתאפס. אז אני מקבל 0 שווה למינוס x בשלישית ועוד 3x בריבוע, ושימו לב שמדובר במשוואה ממעלה שלישית. את המשוואה הזאת אנחנו לא פותחים עם נוסחת השורשים או משהו כזה, אנחנו פשוט נוציא קודם כל גורמים משותפים. הגורם המשותף שאני יכול להוציא זה x בריבוע, ואז כאן נשאר לי מינוס x, שימו לב ש-x בריבוע כפול מינוס x זה מינוס x בשלישית, ו-x בריבוע כפול פלוס 3 ייתן לי פלוס 3x בריבוע. עכשיו, כשיש לי כאן מכפלה ששווה ל-0, ופה בעצם יש כפל, אני יודע שאחד הביטויים צריך להתאפס. אז או ש-x בריבוע שווה ל-0, ואז אני יודע ש-x שווה ל-0, או שמינוס x ועוד 3 שווה ל-0, ואז ברור לי שאם אנחנו נעביר את ה-x, אז יוצא x שווה 3. מינוס 3 ועוד 3 זה באמת 0. אז את 0 אנחנו יודעים שזה בעצם מתייחס ל-a, והשני זה יהיה b. אני אכתוב כאן שזה x של a וזה x של b, ואז אנחנו יודעים ש-b זה 3 פסיק, לא לשכוח, ה-y הוא 16. אוקיי? אז שיעור נקודה b, בואו נמסגר.
עדיין לא סיימנו את התרגיל, עכשיו נעתיק את ההמשך. סתום, בהמשך כתוב לי, נקודת החיתוך של גרף הפונקציה f של x עם ציר ה-x היא c, שים לב איפה c, 4.0. אוקיי, וסימנתי גם את a ו-b. דרך הנקודה c העבירו ישר המאונח לציר ה-x, הישר המקווקו בציור. אז קודם כל, הכוונה לישר הזה. אוקיי? אז בואו נראה. סימנתי אותו בצהוב. סעיף ד' חשב את השטח המקווקו בציור. השטח המוגבל על ידי גרף הפונקציה f של x, על ידי הישר AB, אוקיי? ועל ידי הישר המאונח לציר ה-X. אז אני רואה שיש כאן בעצם שני שטחים שאני צריך לחשב בנפרד, כי הם תחומים בצורה שונה. כאן אנחנו יודעים שהפונקציה שלנו F של X תוחמת מלמעלה, ו-Y שווה 16 תוחם מלמטה, ובחלק השני זה הפוך. אז אני לא יכול לחשב כאינטגרל 1 בין 0 ל-4, צריך להיזהר מזה. אז ד', החשב את השטח המבוקש, בעזרת סכום שטחים. עכשיו את השטחים אני אחשב בעזרת אינטגרל מסוים, אז אני אכתוב בעזרת סכום שטחים שאחשב עם אינטגרלים מסוימים. אז יש לנו כאן את S1 ואת S2. S1 למה שווה? לאינטגרל מ-0 ל-3, זה הגבלה בין ה-x'ים, ועכשיו אנחנו בעצם פותחים סוגריים, הפונקציה שתוחמת למעלה זה הפונקציה שלנו f של x, נעתיק אותה, טקתי לכאן, אז יהיה מינוס x בשלישית ועוד 3x בריבוע ועוד 16 ואז פחות 16, כי זה פחות הפונקציה שתוחמת מלמטה. dx, אני שם לב מיד ש16 ומינוס 16 מתבטלים, אז פשוט נתחיל לחשב את האינטגרל. זה מינוס x בחזקת 4, כי אנחנו מגדילים באחת את המעריך, מחלקים במעריך 4, ועוד, מה אני גוזר ומקבל 3x בריבוע? את זה אפשר גם בעל פה, וזה x בשלישית. אוקיי, מי שרוצה יכול לכתוב 3x בשלישית, לחלק ב-3, לצמצם, לקבל זאת כך. ואלה יתבטלו, אז אני כותב כאן את הקו הזה, בין 0 ל-3. אז קודם כל אנחנו נציב את 3, אז יוצא מינוס 3 ברביעית חלקי 4, ועוד 3 בשלישית. פחות, כשאני אציב 0 זה יוצא 0, אז אני אכתוב כאן בסוגריים 0, להראות שהצבתי וחישבתי. נלך למחשבון שלנו. מינוס קו שבר 3 בחזקת 4, חלקי 4, זז הצידה, ועוד 3 בשלישית. פחות 0 אין צורך לכתוב, אז זה 27 רבעים, ואם אתם תלחצו כאן, אז זה 6.75. אוקיי. S2 זה אינטגרל מ-3 ל-4. שימו לב מה ה-x'ים שתוחמים, אני רואה את הצהוב בבירור, הוא הולך ל-4, אז זה מ-3 ל-4, של הפונקציה הגבוהה כאן היא y שווה 16, אז אני כותב כאן 16, פחות, וכאן צריך להיזהר, אני חייב לפתוח עוד סוגריים ולהעתיק את f של x בעצם. זה מינוס x בשלישית ועוד 3x בריבוע ועוד 16. סוגר סוגריים זה f של x וסוגר עוד סוגריים. כל הביטוי הזה בתוך האינטגרל ואז אני כותב dx. כשנפשט טיפ-טיפה את האינטגרל, זה יוצא אינטגרל מ-3 ל-4, פותח סוגריים. שם לב ש-16 פחות 16 מתבטל, מינוס x בשלישית זה x בשלישית, ומינוס של 3x בריבוע זה מינוס 3x בריבוע, ואז dx.
חישוב כאן די דומה למה שהיה לנו קודם, אם אתה שם לב, רק סימנים הפוכים. וזה גם הגיוני, כי זה אותם שתי פונקציות בסדר הפוך. אז יהיה x ברביעית חלקי 4 מינוס x בשלישית רץ בין 3 ל-4. כשאני מציב 4, אז יהיה 4 ברביעית חלקי 4 מינוס 4 בשלישית, פחות אני פותח סוגריים ומציב 3. אז זה 3 ברביעית חלקי 4 מינוס 3 בשלישית. מסכים איתי? נתחיל עכשיו לחשב. אני בדרך כלל מחשב את החלק הראשון ואחר כך את החלק השני הזה. אוקיי? הולך למחשבון. 4 ברביעית זז הצידה חלקי 4 פחות 4 בשלישית. נתן לי 0. כל הביטוי הזה זה 0. פחות פותח סוגריים. אם תחשבו, אתם תשימו לב שזה בדיוק הביטוי הזה, רק עם מינוס, אז זה מינוס 6.75. ושימו לב שהשטחים הם לא חופפים, אבל הם שווים. מישהו היה מחשב אינטגרל מ-0 ישר עד 4 של הפונקציה פחות 16, הוא היה מקבל פשוט 0. אבל כאן אנחנו מקבלים בעצם פעמיים 6.75, ואני מקווה שזו תוצאה שכולכם זוכרים, שאם השטחים שווים, אז כשמחשבים אינטגרל מקצה 0 עד ל-4, אנחנו אמורים לקבל 0, כי הפרש השטחים הוא 0. אנחנו רוצים את סכום השטחים. אז השטח המבוקש הוא בעצם שווה לפעמיים 6.75. אוקיי? אז את זה אנחנו יכולים במחשבון, או שמי שיודע בעל פה, זה צריך לצאת לכם 13.5. לוחץ כאן 13.5. ונמסגר את הפתרון. תום, הכל ברור כאן? כן. אם למישהו יש שאלות, הוא מוזמן להגיב ולשאול אם הכל היה ברור, אני אשמח לקבל מכם תגובה בתחתית הסרטון שהכל ברור. ונתקדם הלאה.